פה אנשים. את כל כך שמנה, כי בליגות על שפע. כי זה כל מה שמפחיד בלראות אותך. את קופה כל כך קושי. החושה אני מוכנה. אבל את לא יודעת כמה את קופה. כל כך קופה. החושה קשוקה קופה. החושה קשוקה קופה. את קופה, כל כך קופה, החושה קשוקה קופה. אתם תדעו אבל את לא שאת יודעת. יודעת. שמנה! את קופה, יש! קופה, הכי לנו קופה בן. בעולם. אז איך אתה מה זה אומר עליך? אני להגיד לך? הכי קופה בעולם. ביי! רגע, תמונת סגירה. שחר תפסיקי. שחר! שחר